מספר ההרוגים במהומות ברחבי הארץ עלה ל-12. בבתי החולים עדיין מאושפזים 77 פצועים, יותר מ-300 אזרחים נעצרו, 28 מהם ביממה האחרונה. מספר הנפטרים כתוצאה מאי ביטחון תזונתי בחורף הקשה הזה חצה את קו ה-1,000, מתוכם 820 קשישים. מחאת העניים, אשר מתחוללת מזה מספר שבועות בעוצמה חסרת תקדים בישראל, פרצה באופן ספונטני, לאחר הריגתם בשוגג של שני נערים בסיכון בני 16 ו-17, בסיוע של מרדף משטרתי שנערך אחריהם, כיוון שנחשדו בגניבת מוצרי מזון מסופרמרקט במרכז תל אביב. הפתיל של חבית חומר הנפץ הזו, אשר רוכשת כבר זמן רב, החל לבעור לאחר פרסום דוח העוני וחציית הקו של 3 מיליון עניים. שביתת עמותות הסיוע, אשר פרצה מיד לאחר מכן, במחאה על כך שהממשלה עדיין מתנערת מאחריות לטיפול בעוני, ובאי הביטחון התזונתי העצימה את סף הייאוש. ההכרזה על תוכנית ההיפרדות ותחילת בנייתה של גדר ההפרדה סביב שכונות העוני הביאה את המתח הציבורי לשיא, שתי מדינות לשני עמים. מחאת העניים הוציאה מאות אלפי אזרחים לרחובות אשר צפויים לצור זה היום השביעי ברציפות על קריית הממשלה ולחסום את הצירים המרכזיים ברחבי המדינה. השביתה הכללית במשק נכנסה ליומה ה-24. האלימות הגואה בין החלקים השונים של החברה הישראלית השסועה והמתפוררת הביאה רבים להסתגר בבתים. אלפים צובעים על אגפי הרווחה, בוזזים את רשתות השיווק הגדולות, מתעמתים עם כוחות הצבא והמשטרה. אין לימודים במערכת החינוך, שדה התעופה סגור, המדינה משותקת. כאוס מוחלט. על אף תוכנית החירום הלאומית שאושרה בממשלה ובכנסת, בעלות כוללת של יותר מ-75 מיליארד שקלים ל-10 שנים, נראה כי לא תושג רגיעה במהומות שיצאו מכלל שליטה, אלא עם כינונה של מציאות פוליטית חדשה בישראל. ראש הממשלה צפוי לכנס היום מסיבת עיתונאים, ורוב ההערכות מצביעות על כך שהוא מתעתד להודיע על התפטרותו ועל הליכה לבחירות. השנה היא 2035. זה מה שעלול לקרות לנו אם לא נטפל בעוני, וזהו התרחיש הרע.